ברוכים הבאים לתוכניתנו, השלך את שכלך ותזכה לאמונה. נחמן מאומן. ובכן, בתוכניתנו השלך את שכלך אנחנו נלמד לעשות מספר דברים שמהם נתחיל עכשיו. הדבר הראשון זה לשיר נחמן מאומן. קדימה. הזיכרון 1, 2, השלך את שכלך ותתחיל לשיר נחמן מאומן. קדימה. נחמן מאומן. נחמן מאומן. נחמן מאומן. נחמן מאומן. יפה מאוד, כל הכבוד. השלב הבא בתוכנית שלנו, אנחנו נלמד לשיר נחמן מאומן. השלך את שכלך ותשיר נחמן מאומן. כן. נחמן מאומן. נחמן מאומן. נחמן מאומן. נחמן מאומן. יפה מאוד. ונעבור לשלב הבא במכריע של התוכנית שלנו, שבשלב הבא מה שאתה צריך לעשות זה להשליך את שכלך ולשיר נחמן מאומן. נחמן מאומן. נחמן מאומן. נחמן מאומן. וזכית במקום הראשון.